להתראות. להתראות. בסדר? תהיי סבלנית עם הילדים. בסדר? יאללה, אבא נשיקה. איפה נשיקה שלי? אוי, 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 חיבוק חזק, חיבוק, חיבוק, חיבוק. חיבוק, נשיקה. זהו. אז תגעגע אליי? כן. כן? תרים טלפון, תבוא לכמה ימים. חופש, יאללה. אוקיי. להתראות. ביי. הלו, יש לי $1,000,000 להשקיע. $1,000,000 אני לא מתחיל את היום. $1,000,000 להשקיע. אבל אני לא יכול לעשות את המילואים האלה, אני אומר לך מולי, אני לא יכול לעשות את המילואים האלה, אתה רוצה תדחה לי את זה לתקופה אחרת. אבל אשתי בחודש התשיעי נכנסת ב-20 לחודש לתשיעי. בסדר, אז הסברה לך מה הפקודות אומרות, אישה בחודש התשיעי. במידה והיא יולדת בזמן שאתה במילואים או לפני כן, זה לשחרור של המג"ד, אתה משוחרר ל8 ימים. משוחרר? ל8 ימים. אני מאמין שלא תהיה בעיה ותוכל לצאת מהסבב הזה, אבל זה, אל תיקח את זה כהבטחה, אלא קח את זה שלא נשבר באמצע, אתה יודע, זה שיא, אני יודע מה, לקראת מה הולכים. אחרי 20 שנה מילואים, יש שבועיים מילואים ישברו. אני רוצה להגיד לך שאני בכלל לא יודע מה אני עושה בכלל בנושא הזה של החזקות קו, ואז זה שעשינו. אני יודע בעיה, אז זרקו לך אבנים אני מניח, כמו על כולנו, וזה חלק מהעניין. טוב. אין בעיה. אלה המילואים הראשונים שלי. הבוקר נפרדתי משמשון מהילדים ויצאתי לדרך. אני דווקא מאוד רציתי לצאת למילואים האלה. מרוב ציפייה והתרגשות פרקתי והרזתי את תיק הנסיעות שלי עשרות פעמים. אני מצטרפת לקבוצת גברים מיחידת שריון שיוצאת לחודש מילואים לאורך הגבול הסורי ברמת הגולן. הכל התחיל בעצם בבית. ההתעסקות שלי בזהות גברית קשורה בבן שלי איתמר. איתמר ביקש הוגה בצורת שדה קרב עם חיילים. התפשרנו על קריים צריכים. עולמו הדמיוני של בני מאוכלס בחיילים רומים, אבירים, מלחמות חלל, קרבות טנקים. אין נשים בעולם הזה. שנינו יודעים שבמובן זה עולמו חתום בפניי. ממה מורכבת גבריות ישראלית? ומה אפשר להבין על גבריות בעולם שאין בו נשים? הלו, הרצלח! יואב, אחוי! איפה הוא שם את הסרטון? תגיד לו זה... تعال بوسني شوف وين البوسه؟ ابو بيبا وين بشمونه؟ נעליים חדשות, לא חדש. 20 שנה בצבא לא היה לי נעליים חדשות. 2 אחורה, 1 קדימה. חבק, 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 חבק אותו, חבק, חבק, חבק אותו. תסתכל מה מחכה לך, תסתכל מה אתה תאכל כאן, ומה אני יכול לעשות בכלל.
איזה בוץ, איזה בוץ, מפחיד פה לאללה. איפה הביאו אותנו? זה מזכיר את המבוכים האלה. צריך ללמוד את הכיוונים והדרכים. יש לי פחד מהדברים האלה. מה אתה אומר סך הכל עכשיו להיות פה? נראה לי נחמד. פעם ראשונה, אבל נתרגל לזה. עד עכשיו פיצלת, ראית את המקום פעם? כן, לאט לאט מסתכלים. איך לכם נועד? די חם פה בינתיים. הפעם הראשונה שאתה רואה את המקום, אתה נבהל. אף פעם אתה לא במקום כזה. תמיד היינו יותר בחוץ, בסיורים, פה אתה מרגיש שאומנם קצת עמוק כזה, תן הרגשה לא טובה. אין פה קליטה, וואלה כלום, וואלה אין כלום פה. וואלה, איפה הבאת אותנו, מאיר? המילואים מתחילים בקרב נגד בובות קרטון. בתוך העשן, הרעש, ריח אבק השריפה, נדמה לי שנקלעתי לארץ אחרת, ואני עדה לפולחן מסתורי של שבט זר. בצבא לא חשוב לך בראש? כן, השאלה לאן כיוונת, קח. מביצים. קח, קח. קיבלתי לקפלס, מה זה משנה? הוא מת! גש, תראה עוד פעם. מה? לילה ראשון במוצב. אני מנסה ליצור קשר עם קבוצת חיילים. תראה, איתו הייתי עוד בסדיר, איתו עשיתי, עם שאול עשיתי קורס קצינים. איתי בגפור. בסדיר זאת, אנחנו מדברים פה על חבורה איך אפשר להסתכל מהצד ולהבין את זה? זאת אומרת, אני מסתכל על שאול בעיניים או על בן דב בעיניים ויש לנו אוסף של חוויות, זאת אומרת שזר לא יבין. אם אני אגיד לך לדוגמה, בואי נלך ונקטוף עלי לימון, את בכלל לא תביני על מה אני מדבר. כי המשמעות של לקטוף עלי לימון בשעה 3 בלילה בעזה ולעשות תה מעלי לימון צעירים, זו חוויה שרק מי שחווה אותה וחווה אותה ביחד הזה. רק התחילה השיחה, וכבר בילי מודיע שלא אצליח להתקרב אליהם. אני הרי לא יודעת מהי מנוחת לוחמים בעזה, ולכן איך אני אמורה להבין את החברות ביניהם? אני כאילו אם נחבר את השעות נטו שאני איתו, נטו שאנחנו נוסעים ומדברים וכו', זה כמו אולי חצי שנה עם אשתי. כי אשתי, מה, אני קם בבוקר, הולך לעבודה, הולך לעבודה, חוץ משבתות ובלילה וזה, לא מדברים הרבה. אנחנו מתחילים לדבר על היחסים ביניהם ועל אנשים בבית, ואז פתאום הם לא יכולים לשמור יותר את השאלות הבוערות בבטן, וכנרך שואל. מה שעניין אותנו, כי את כל הזמן נוגעת בנקודה הזאת של אנשים, איך אנשים מסתדרות בבית, וכאן אנחנו רואים מצב הפוך. את עושה מילואים איתנו ובעלך בבית. וזה אצלך זה באופן טבעי. באופן טבעי מה? המצב הזה. מה פתאום? אני לא מבינה את השאלה בכלל. לא, את יוצאת מהבית ומשאירה את בעלך בבית למשך שבוע, וזה יהיה במשך 17 יום במהלך המילואים האלה. איך לך זה נראה? ביהודיה. כמו שלך זה נראה, ועכשיו נשמע איך לך זה נראה. האם זה טבעי לי? זה טבעי לי לעבוד, כן. זאת העבודה שלי. ובעלך מקבל את זה. בעלי מקבל את זה, כן, בעלי מקבל את זה.
אבל? לא, בלי אבל. איך לך שולקה נראה? לי זה לא נראה, דנו עלייך דרך אגב. מה לא נראה לך? אני אמרתי לו שאני לא הייתי מסכים שאשתי תלך עכשיו ל3 שבועות לצילומים, לטפל בילדים, זה לא בא בחשבון בכלל. ואתה שואלת אותך? בוודאי. מה זאת אומרת? אני מוכרחה לשוחח עם מישהו קרוב אליי. טוב, איזה מתוקה. איתמר אמר שהוא מאוד ישמח ללכת לפלנטריום, אבל אני לא יודעת אם זה כבר יצא. איך אני אחזיק פה מעמד חודש שלם? טוב, להתראות, ביי. חבר'ה, לא מתאים לי כרגע. בואו, כנסו. תלם, עוגה. בא לכם עוגה? בואו. מי עשה? זו אשתו של יואב. אשתי אהבתה את זה. יש פה גם כן כאחים טעימים שאשתו שלי הרצל אהבתה גם כן. מי עושה יותר טוב? זה אותו דבר, שתיהם זה... האמת, אני אומר אשתי. אחד מלוח, אחד מתוק. את האמת, עזוב, אל תלכלך, אני אומר אשתי עשתה יותר טוב, אתה יודע שהיא... תן לך את הכבוד. לא, זה לא עניין כבוד, אחר כך זה בלגן בבית. יש דברים שאתה צריך להסכים איתה מההתחלה, עזוב. אשתי עושה יותר טוב. אשתך בסדר, עושה יותר טוב. כל הדברים. היא מבשלת 10, עד שהאוכל נשרף. וואו, סבבה, אצלי אני מבשל. מה לעשות, בגלל זה אשתי מסכימה איתי עם הכל. מה אתה מבשל? הכל מבשל. באמת? מה שהיא אומרת לי. אבל טוב, אני מבשל והיא מפקחת עליי. זה חסר, זה אין, זה יש. ככה, דגים חריפים. קפה שתיתם? וואלה, ברצינות. דגים חריפים, מרקים למיניהם, ממולאים, כל נושא. זה בא מהבית, מהאימא. הייתי עוזר לאימא שלי. באמת? למדה אותך? טוב, משפחה גדולה, 7 ילדים. ההורים שלה, האבא, צריכים לעזור. הכל בכל הייתי עוזר. הייתי אוהב לבשל, לעשות הכל ביחד איתה. הרצל, מה איתך? אתה מבשל משהו? האמת שאני בסלטים אני 10. סלט ירקות, סלט לטגן חצילים, לפתוח שימורים. יש דברים שאני ממש טוב בהם. חביתות, ביצים עין, ביציות עין. ביציות? למשל אורז. חוץ מאשר לעשות נזק, אתה לא יודע. אורז, פעם אחת עשית בר חריף. כן, אבל לא... שטפח ונשפך מהסיר. הרבה דברים נופלים על הגב שלי. גבי, אני נוסע. מתכונן? בין העצים. בתוך השגרה לאורך הגבול, במיוחד בשקיעה, אני חוזרת להיות הילדה שגדלה על סיפורי מאבק וגבורה. יכולת ההבחנה והמבט הביקורתי שלי נעלמים, ולרגע אני שוב מוקסמת מהקלישאות של חיילים נועזים נושאי נשק. מי יוצא שנייה? כן, רק כשאחזור ממילואים יעשה בבית לילדים ארוחה צבאית. מתורגל, מתורגל. סלון. אנחנו רואים פה, יאללה. שורח, יש לנו פה. וואלה, לא מאמין. ראית מה זה? וואלה, טוב לראות אותך. מה נשמע? רטוב והשערות. איך אתה מגיע לכל חור שאנחנו יוצאים אתה מגיע. אני אומר לך, משהו בן אדם, משהו. בוא נעזיב, אתה נראה לכיף. איזה חיבוקים.
זיו, המ"פ הקודם, עזב את הבית מרצונו והגיע אל המוצב כדי להעביר לילה עם החברים. הוא עוד יבקר פה בחודש הזה יותר מפעם אחת. הבן אדם הבטיח הגיע, זה לא... זה לא מישהו אחר. זה לא סיפורים, כן, הוא מבטיח ולא מבטיח. נו! תגידי, כמה זמן הגעת? עוד מחר אני אהיה איתכם פה. אתה רוצה לראות אותו? תסתובב רגע. אוי! זה זז לו, כל השערות זזו לו. מגיל, פה הולך. אל תינק. מה העניינים, מתי באת? עכשיו. אמרתי לי מילבאייר, אתה חייב לבוא לבקר. בשעת לילה מאוחרת, אני מצטרפת אל זיו, הסמג"ד מוטי והגשש הבדואי חאלד. מה קורה פה? יש איזו התראה של חבירה מהגבול הירדני, אז אנחנו לוקחים את זה ברצינות. זיו! זיו! תביא את הג'יפ! אלה מעברים של דורבנים. עוברים מתחת לגדר. העיניים שלנו לא מספיק טובות. אנחנו אשכנזים. נו, מה? אתה יכול להגיד שלילי. הנה, שמעתם? חאלד אומר שאפשר להגיד שלילי. שלילי. זאת אומרת, הוא בדק את הציר, אין פה שום דבר. בעצם נגמר האירוע. אחמד! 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 لا سلامتك! نشال אם יש משהו אצלכם. ولك سلامتك سلامتك! לא יודעים. הנה, תראו איזה מאצ'ו, מלבורו. מאצ'ו קלאסי. זיו, לא, אבל באמת, עכשיו. מה? זיו. מה? אתה הרי היית יכול להיות היום בבית, אז מה אתה עושה פה? דיברנו הרי, אמרנו שכל הקטע זה הקטע החברתי הרי, מה זה כל הסיפור של הקטע החברתי והקטע של להיות ביחד. לי זה, באופן אישי זה עוד חסר, כי אני חושב שהם עוד מקבלים את הסיפוקים, זאת אומרת, הם מעלים את הבטריות. לי זה קצת חסר בשנתיים האחרונות הקטע הזה. חסר לי גם מאוד טנקים ומה שזה מאוד חסר, דבר שאני לא מתגעגע אליו. אבל... תראי, לא סתם מקבלים אומר שזה פררוגטיבה ששמורה לגברים ושאין אותה לנשים, כי הקטע הזה שאתה יכול להתנתק מהחיי היום-יום, מהעבודה, מהבית. אני חושב שזה גם בריא מאוד, דרך אגב, למשפחה, לזוגיות זה מאוד בריא. לפי העיקרון הזה, בבוסניה יש הרבה זוגות מאושרים. לא, אני מדבר על החודש ושנה, לא מדבר על זה. לא, בסדר, אני... העניין של השירות בצבא עבור קצינים זה קטע של כוח, זה קטע של אגו. זאת אומרת, יש לך חיילים עם רובים, עם מקלעים, עם טנקים. אני חושב שהריגוש של זיו בפלוגת טנקים זה לעלות לעמדות ולראות 20 פגזים בבת אחת. מוטי, אתה מדבר על זיו, מה איתך? אני נהנה מאותם דברים, ואני מקבל סיפוקים מאותם דברים, ואני מודה בזה, וזה מרגש אותי, וזהו. אז אני עושה מילואים. לא, עצור. יאללה. חכה רגע, חכה, קימה, חכה שנייה. ככה, תשאר. רגע, רוני, שנייה. רגע, אני חייב לחבר אותו. אתה הולך לפני הנונון, אני 30 מטר לפניך. קינרייך הוא עורך דין חרדי מירושלים, המשמש בתפקיד ההיסטוריון ודובר היחידה. הוא גם זה שמאחד את החברים בפלוגה. אני שואלת אותו מה יוצר את תחושת הביחד שלהם. זה שאנחנו רק גברים, זה שאנחנו בתנאים מאוד לחוצים, זה שאנחנו גם חילונים וגם דתיים. הכל זה מעין כור היתוך קטן, למעט החלק הנשי שהוא לא קיים, הוא כמעט לא קיים בנסיבות האלה. אבל כל דבר, לכל מרכיב יש את המשקל שלו. האיזון ביחד
לפי דעתי בפלוגה שלנו זה דבר מאוד חיובי. מה עוד שאצלנו הסגל, אלה החברים שלי. מוטי גת, אסטרוטי, בן דב, חסון, כולם. חלק דתיים, חלק חילונים, הרוב חילוניים. אבל אלה החברים שלי. יש לך חברים אחרים? ודאי, יש לי חברים אחרים מכל מיני שכבות. אבל חברים, הייתי אומר, החברים זה החבר'ה מהפלוגה. ללא ספק. איפה יוצא לנו בחיים, באזרחות, ללכת ככה 10 קילומטר של השמש? כן. כשהאוויר נקי ולא ממהרים לעבודה. שמי כהן יואב, אני גר בבת ים, אני בגיל 47 ועדיין משרת במילואים. כל פעם שאני בא למילואים אני אומר די זהו, מילואים אחרונים. וכששולחים לי עוד פעם צו אז אני ככה, יאללה עוד פעם, אז אלה יהיו המילואים האחרונים. וככה הלאה, לא יודע, עד שהוציאו אותי לפנסיה, אני יודע. אחד הדברים שאני גם כן, באמת שאני בא למילואים, שאני בא הביתה, אז שהבנות שלי הזכרו אותי כי הן קטנות, זה בא בגיל מאוחר, אבל שהם הזכרו אותי שאני, אבא היה חייל, אבא בא מהצבא. אני מדבר איתם בטלפון, מתקשר, אני אומר, אבא, אתה במילואים, בצבא? אני אומר לה, כן, מה אומר לה, כן. אבל אי אפשר ביחד. אפשר ביחד? כל הזמן שאפתי לעבודה מסודרת. עבודה מסודרת. תשמעי, אני לא בחור שלמדתי למשל עם בגרות והקדשתי, ואז אני יודע, העיקר שיצאנו לדרך הטובה, את מבינה? ולקיים משפחה. ועל הכיפאק, מה אכפת לי? נהג זבל, מה אכפת לי? סבבה, מה זה? יש כאלה מספרים, החיים שלהם בזבל, החיים שלך בזבל, בוא אני אגיד לך איפה, החיים שלי בזבל, אני עובד בזבל, איך החיים שלך בזבל? תראה הרצל, אני נולדתי בשנת 48, אני עכשיו בגיל 47, כן? ואני חייב 48,000 שקל. כמעט 47. יואב חתם על ערבות לחבר. החבר לא החזיר את ההלוואה ויואב הסתבך. עכשיו יואב פונה אל החברים בפלוגה בבקשה לעזרה. אם אני זוכה 6 בלוטו, אני נותן לך ממני, חסר לך את כל החוב. פלוס טיול מסביב לעולם. וואי. אבל לא במטוס. ברגל? ברגל. תראה, תעשה לי טובה. רק שנייה, תשמע. אתה יודע מה, תזכה אתה ותן לי מה שאני רוצה לתת לך. הרצל הוא שיפוציק שגר באלפי מנשה. זה כבר שנים שהוא ויואב מופקדים על אספקת הציוד והמזון לחיילים ביחידה. שלום. אהלן, מה העניינים? גולדשטיין. גולדשטיין, בוא, קח את האספקה הזאת, בוא. מה זה? אני אבל אני עכשיו בגיל כזה, אתה רוצה שאני אקרא עכשיו לזה? תגיד, איך אני יכול להגיע לפלוגה מכאן עם הטלפונים שלכם? הרצל, רק מה ש"ג. דבורי כאן זרזיר. מה עכשיו? מרים אותה ככה? מה זה מרים אותה ככה? זה זמן, בעיתון מרים אותה, לא בבקשה. של היום. זה כל הסיפור, לא הייתה לי? שהמיסו עולה וזה. לא הבאת לי, מה שהבאת לי אז זה נגמר, אתה יודע מה. הרצל, זה תענוג להיות רק עם גברים? כן, זה מועדון. בטח, זה מועדון גברים, יש בזה המון כיף. כי זה חודש של התפרקות. זה חודש, בוא נגיד, חודש בלי נשים. הוא לא ילך. בוא תשב בחיק המשפחה בבקשה. צריך
למרות שאני אוהב מילואים ואני אוהב את החבר'ה שלי בפלוגה ואני מוכן ללכת איתם באש ובמים בכל מקום. אבל כשאני מתקשר הביתה ושומע את הקול של הבן שלי או הבת שלי או של האישה שלי, אני נשבר באיזשהו שלב. הנה המדים שלי, תמיד אני אעשה את הצ'ון שלך. הנה הצ'ון שלי, הנה החמין. אתה כבר אכלת, כבר גמרת את הכל, לא נשאר כלום. עכשיו תתאר להם את צפון קלקיליה. אנחנו גרים בצפון קלקיליה, זו החצר שלנו. וזו סתיו. וזו סתיו הכלבה הנחמדה שלנו. את לא נכנסת. לא להיכנס, לא להיכנס סתיו. כן, זה הפליא אותי שאת אומרת שאת נשואה עם 2 ילדים. יש לך תינוקת בת 2, ושהבעל שלך מטפל בה לבד. לו את היית אשתי, בשבוע השני את באוטו ברבנות. עושים בית הדין הרבני. את האמת, אני חושב, יכול להיות שהדעות שלי שונות משל בעלי, יכול להיות שבעלך מוכן לקבל את זה. אני לא הייתי מקבל את זה. תראו מה הביאו מהבית. שמיכות פוך. עכשיו יש לנו איזה תרגיל כנראה. די. עוד 2.5. צריך לרוץ לעמדות, צריך להתכונן למתקפת. איפה הגומיות שלי? יש לך כוח לזה? לא. זוז. סע, זרקור לצד ימין לצד שמאל, קדימה, סע. רק את המאגי. במעבר הזה, הם יכולים פה, הם לא יכולים לעבור, זה ממוקד. חלד, מצאת משהו? אותו סוג של נעליים? מה קורה בתרגיל הזה? אני לא מבינה. ניצחנו או הפסדנו? עוד לא ניצחנו. אתה זה שנבחן בעצם, נכון? כן. כל החיילים מסכנים עכשיו מתרוצצים מהמיטות כדי שאתה תיבחן? לא כדי שאני אבחן. זה כאילו מבחן לגדוד. וחיילים לא יוצאים בשבילי. הם יוצאים כי הגדוד רוצה להצליח. אז זו הזדהות שלהם עם הגדוד, עם הפלוגה. אבל כל החיילים פה גם בריגוש של לתפוס. אש לילה. מי איתנו? עוד לפני שמתברר אם הגדוד ניצח או הפסיד, אני בורחת למקום מוכר שמעניין אותי הרבה יותר. קילו קמח, 5 ביצים ו-200 גרם מרגרינה לאפייה וכוס סוכר, 50 גרם שמרים, זה בעצם החומרים, וכפית מלח. כשאני מקבל את הצו כבר אני מתכונן למילואים, אני מכין את הערכה, זה מערוך, סכינים ותבלינים קצת וכל מיני חומרים שאני יודע שבצבא אני לא יכול להשיג, אני מביא איתי כדי לא להיתקע. מה שאתה סדר, הוא לוקח בזמן? אהלן. מה יש לך חבר'ה? מה עם החבר'ה שלנו? משה. אנחנו נחכה הרבה זמן? מה קורה? אנחנו נחכה הרבה זמן? משה. באתי, מה הצבת אותי? מה קורה? רגע. משה. תירגעו חבר'ה, עוד מעט יש לכם עוגות. תירגעו. תכף יש לכם עוגות. חבר'ה, אנחנו נתחיל במרוקאי שלא מבין כלום. מה אתה רוצה לשתות? קפה, שחור?
בסדר, אז אתה ומאיר שוכרים. טוב, לפני אנחנו נחזיר. בואו, מה עשו כאילו? בבונקר עומדים ריחות כבדים של זיעה, שמן רובים, קפה וטיגון. אתמול בלילה האנשים האלה רצו וירו. זה מחזיר אותי אל שאלה ששאלתי לפני הרבה שנים את אבא שלי. שאלה שבמציאות הישראלית נשמעת כל כך מתממת, ועם זאת התשובה עליה עדיין מעבירה בי רעד. סגי, מה העניין? אהלן. מה נשמע? על הכיפק. כולם ערים? אהלן. סגי, אתה אוהב לראות? מה אני אוהב? לראות. לראות במי? לראות לשם מה? זאת בדיוק השאלה. לשם תחביב אולי. לשם תחביב זה יכול להיות נחמד, כן. כל שלא יורים באף אחד זה בסדר. זה כיף? שהמטרות הן מקרטון. כיף? כן, זה סוג מסוים של הנאה, כן. לראות שאתה משיג מטרה, כמו כל השגת מטרה. בהחלט יכול להיות נחמד. לראות באנשים? לראות באנשים זה קצת פחות סימפטי, אפילו הרבה פחות סימפטי. אבל אם עושים את זה כי זה צורך, אז זה צורך. ירית פעם במישהו? יריתי במישהו הם, כן. מתו? הם מתו, כן. אבל הם באו לעשות רע, הם עשו רע, אגב, 3 ימים לפני זה הם הרגו חייל. איך הרגשתי? לא חושבים על זה, כלומר, זאת הייתה המשימה, למנוע מהם לעשות את זה, והצלחנו. שאל, אתה ירית פעם במישהו? כן. הרגת? לא יודע אם פגענו, לא. הייתי טנק קשר בטנק. וזה היה אחרי מלחמת יום הכיפורים, וירינו, ולא יודע אם פגענו או לא פגענו. מה זה עשה לך? כלום, זה היה התפקיד שלנו. עלינו לעמדות וירינו. כלום לא עשה? ודאי שלא, מה זה צריך לעשות לי? זה העבודה שלי. זה היה משימה, ועשינו אותה דווקא, היינו אפילו מבסוטים. זהו! מתחילת המילואים מסתובבות פה מצלמות וידאו. אנשים מצלמים את עצמם בבית, והסטרוטי מצלם סרט מקביל לסרט שלנו על המילואים. חבר'ה, תלכו כמו גברים, לא כמו פדלות, מה צריך להיות? סגי, היום יפה, נכון? קראתי לך מיכל. תגיד לי בבקשה, סגי, הרגת פעם מישהו? תגיד לי, בילי, למה אתה בא למילואים? תגיד לי, בילי, הרגת מישהו? כן, רגע, זו שאלה הבאה. אני חושב, במילואים האלו צילמו אותנו, יש לנו יותר צילומים עם סיר ומצקת ביד מאשר עם רובה. אין לנו צילומים בכלל עם רובים. כן, אנחנו רק מבשלים. הכל מבשלים. מיכל, מה את אומרת עלינו? מוטי, יאללה, בוא נסגור. מה יאללה סגור? למה? רק אתם עובדים? תראה איזה התנהגות זאת. בואי, יש לי כמה שאלות אלייך. בואי לפה בבקשה. מיכל, אנחנו עושים עלייך סרט שתדעי לך. מה בסרט? מה? מה בסרט? תגלי עוד הרבה דברים שאת לא יודעת על עצמך. תאמיני לי. למשל? איך את מרגישה איתנו למשל? אתה שקט אתה. אופס, זה לא טוב. אתם רוצים להפיל אותי, אה? מה שאלת? איך את מרגישה פה? אנחנו נושא טוב לסרט? קשה. למה? למה אתם... נחנחים, אה? נחנחים, נכון? רצית איזה חבר'ה ככה שיהרגו אחד את השני. חכה. אני יכול לדבר עם מיכל? למה מול השמש? בדיוק ככה. זה יותר טוב ככה. מה את אומרת עלינו? אנחנו חומר קשה, נכון? מאוד. רגע, מה חשבת? לא יודעת, שאנחנו ניפתח בפני כולם ככה? לא. קיוויתי. היית צריכה לגשת לגולנג'יקים, אני יודע, צנחנים. אנחנו שריונרים מרובעים, יש לך בעיה עם זה. מעירים אותנו בלילה, אומרים שיש מה לעשות, וגמרנו, הולכים בלי לחשוב הרבה. זה בדם כבר. את מצלמת דווקא יפה, את יודעת? בסדר. עברו כבר 20 יום, ועדיין אני מחפשת שיחות על גידול ילדים, על אהבה, על גיל 40, ואני תוהה ביני לבין עצמי, מה יש בחברות הזאת מעבר לבדיחות ולנוסטלגיה?
שהיינו בתקוע ב-89, שמנו על כל את המזרונים, ממש כיסו את כל הרצפה וישנו כולם ביחד. הרעיון הוא שאין מחיצות בכלל, לא. כל הרעיון, מיכל, שאין מחיצות בכלל. לבילי היה גם חוץ מאריק שהיה מורך אבוקדו, אתה זוכר? יש גם אינטימיות? מדברים על דברים באמת? אני חושב, תשמעי, בדרך כלל הדברים לא יורדים לרמה של התוכו, אבל יש דברים שאתה שומר אותם, זאת אומרת, החלק של הבית, אתה לא חושף אותו לגמרי, אתה גם אולי גם, חלק מהדברים זה אולי שאתה גם לא רוצה להיזכר בזה כל הזמן. פשוט אנחנו תופסים, בגלל שמיכל שואלת את השאלה הזאת, אז זה לתפס אצלנו כאילו אם מדברת על רכילות של נשים. אבל יש בנו שיחות נפש, ואנחנו מדברים על המון דברים. ולפי דעתי זה מספיק, לא צריך יותר מזה. מוטי, יש אינטימיות? יש איים של אינטימיות, אבל אינטימיות זה לא מוטו. זה לא דבר שמאפיין את הקבוצה הזאת. אבל אינטימיות זה לא תנאי לחברות. לא חושב שאולי בין נשים זה יותר סממן מלכד. האינטימיות זה לא השמן שמניע את החברות הזאת. זה סוג אחר של חברות. חברות יותר גברית. אהלן מיכל. אהלן, מה שלומך? בסדר, ממשיכים, סוחבים. כן. את הכוכב שלכם, צ'צ'יק, הוא נמצא במקלחת. צ'צ'יק! רוצים לצלם אותך במקלחת, היא לא נכנסת... מה אכפת לך? מה אכפת לך? יאללה, תלמוד אותך. היא לא נכנסת לי בחוץ. לא אכפת לי, אבל לא אכפת לך, כנסו, נו. אמיתי, לא? את זה לא לובשים בבית, הגעת כיס הזה. אבל פה זה חיוני. קראתי ברית עם צ'צ'יק בלי שהוא בכלל ידע. צ'צ'יק מדבר בשפה שאני מבינה. אנחנו עולים לעמדה, מרגישים כבר את הדפיקות לב. מגדל כזה לעלות, קצת קשה. עכשיו צריכים ללבוש את כל החגור, ואת הקפלת, ואת השכפ"ץ. פעם בקושי הרגשנו אותם. עכשיו כבר מרגישים את המשקל. עד שמגיעים לעמדה, כבר מגיעים בלי אוויר. קטעים. הלו? הלו? אמא? מה נשמע? לא. איך את מרגישה? כן. כבר הכנו את האוכל לשבת. כל אחד מכניס כפית, תואם. נראה לי שלא יישאר עד הערב. מה עוד? אני משער שאני אעשה שנייה, כן. בטח אני אעשה מ-12 בלילה עד 7 בבוקר, 8 בבוקר. כן, אני פותח ציר בבוקר. 100%. בילי הוא עובד סוציאלי מכפר תבור. החברים בפלוגה מאפשרים לו לצאת פעם בשבוע לעבודה בקליניקה שלו. זה סוף הצילום שלנו לפעם. לילה טוב ולהתראות. דבוק. תגיד, בילי, למה אתה פה? מה קורה עם אשתך? מה הסיפור שלך? תגידי, מה? אני פה כי צריך לעשות את העבודה, מה? מה? מה זאת אומרת? אל תיכנסי לי. למה? אין לי נוסחה טובה לעזור לך. אתה יכול לעזור לי. אתה לא צריך להיות בבית. מה זה צריך להיות בבית? ודאי שהייתי צריך להיות בבית. מה קורה שם בבית? היום האישה עוברת איזה טיפול קשה. בבית חולים, אבל הייתי צריך להיות שם. אז למה אתה פה?
אין מספיק אנשים. לא, ברצינות. כן, אין מספיק אנשים. מה, אם הייתי הולך, אז מישהו אחר היה צריך לעשות היום 14 שעות. 16 שעות. ואשתך לא צריכה אותך? צריכה אותי. אז למי אתה נאמן יותר? את רואה בחרתי. מה לא עושים למען המולדת? לא, זה לא למען המולדת. יש דברים שהם מעבר להסבר, זה כבר אמרתי לכם הרבה פעמים. אין הסבר. אתה מתפלל עכשיו או אתה רוצה לשם קצת? קינרייך רוצה להתפלל שחרית, אבל אני ממשיכה להציק לבילי. תגיד, זה בשביל החבר'ה או בשביל המדינה או בשביל מה? אם הייתי צריך להסביר לך כאישה, הייתי אומר לך, אולי זה תואם פוריות. אנחנו כאן חיילים קרבים שהתרגלו. יש איזושהי חיות בקרביות הזאת, שכנראה שביום שהיא לא תהיה, יהיה עוד משהו שימות איתנו. ואנחנו מנציחים אותה, גם בהליכה הזאת ברגל. תשמעי, מה להגיד לך? זה קריאת תחת. אבל זה בוחן בוקר. זה הבוחן של הבוקר. האם אני עדיין עוד מסוגל למלא את המשימה או לא מסוגל למלא את המשימה? אהרון. בבא. אבל סך כל האינתיפאדות, השניים הראשונות לא היו כל כך מאוד. נכון, תשמע, בעזה גם, אתה זוכר שעמדנו בכיכר פלסטין וזרקו עלינו בקבוק תבערה? לא הייתי בקטע הזה, אני רק שמעתי. לא, אני זוכר קטע בתקוע, זה היה האינתיפאדה הכי כיפית כזאת, כמו שאומרים. לא, זה היה בכיכר, נו. אז היה קייטנה. אבל אחר כך, כמה אבנים חטפנו. אפילו האינתיפאדה, נדמה לי, היא רק עוד פרק בנוסטלגיה הפלוגתית. קינרייך, אז האינתיפאדה היא מורשת הקרב שלכם? ככה נגזר עלינו משמיים, ואני מבסוט שכך הם לפני הדברים. שלא נשתתף בקרבות. אז הקטע הקרבי במרכאות שלנו זאת האינתיפאדה. איך אתה מדמה לעצמך אותך במלחמה? זה אחד הדברים שבגללם אולי, אולי בשלושה סימני שאלה, שהייתי רוצה לראות את עצמי בשעת מבחן, כי הרי בסך הכל אני לא יודע כמה אני שווה. יכול להיות שאם יראו עליי כמה יריות, אני אאבד את העשתונות ואני לא אתמודד עם הבעיה הזאת. מצד שני יכול להיות שאני אתפקד מצוין, אולי ולא אזכה לצל"ש. אתם מוחקים אותי. יוני. תביא לי את הנשק, רוצה להרוג מישהו. כאן. יוני, בואי. בבית אני כזה קטן. עם הכובע. בייחוד אצל הילדים שלי. הילדים שלי עושים לי מה שהם רוצים. אני חלש מאוד בקטע הזה. אשתי תמיד אומרת, תגיד לי, איך זה יכול להיות? אתה מתק, אתה רס"ר בצה"ל, תעשה משהו. וזה אני נותן לה לעשות. לא לריב, דני. די. איתמר. רואים שם מישהו, שם אפשר לראות אותו, גם את הפנים שלו. נראה אם התרגיל יצליח. וכאן הבוידן. כאן מוחזק הציוד הצבאי כל השנה, עד שהוא נשלף בבואנו לשרת את העם אל מול פני האויב. אהלן. אהלן, צ'צ'יק. מה נשמע? יופי. איזה יום נפל לנו, אה? כן. נו, איך אתה? בסדר. חכה כבר לשחרור. קשה?
לא, אבל רוצים כבר לצאת מפה. אז מה, עוד כמה משמרות יש לך עד השחרור? יש לי עוד אחר הצהריים כמה שעות קטנות. העיקר זה הלילה, 4 שעות בלילה. בדרך כלל אנחנו ישנים בשעות האלה. אבל פה צריכים להיות ערניים. מה אתה חושב בשעות האלה? מה בא לך לראש? את יודעת מה, לפעמים אני מתפלא מעצמי איך אני יכול 2-3 לא לחשוב על כלום. ברצינות? כלום? ככה רק בוהה בשטח. זה מרגיז אותי. אני עכשיו מסתכל פה, יש לי מפה צמודה לארגונית. רוצה לראות את הדרך חזרה הביתה. כשהגענו לפה לא כל כך שמתי לב. אני מסתכל איפה אנחנו נמצאים, לראות את הכביש. אני עכשיו כל בוקר אני צריך לעשות ספורט ככה בבת ים בים. אני ארד איזה 10 קילו, יהיה אתלט. וואו. יש אותה, נכון? לא, בדיוק. קח מוטי. בבקשה. תגיד, יואב, מה קרה עם ההלוואה? בהתחלה ניסו כל אחד לתת משהו, אבל החליטו שאני אעשה הלוואה בבנק, בנק פרטי, ו3 חברים טובים, הם, איך אומרים, נרתמו לזה לחתום לי על ההלוואה. כמה כסף זה הלוואה? 50,000 שקל. עכשיו אני הולך לנוח, לישון קצת, אחרי סיור, ואללה כרים אחר כך. יהיה בסדר. מרטין יעקב שיעשה בוקר עד יעשה את משמרת בוקר. תראה, שמענו העיפו היום מישהו. נוי, את מי שמעתם? את מי העיפו? נו, את מי? לא, את אומרת ששמעתם, אז קודם כל נשמע את מי שמעתם. לא הבנתי בדיוק, העבירו ליחידה אחרת את המפקד החדש הזה, לא? אנחנו נצטרך לברר את זה. אם אתם שמעתם, אז נצטרך לברר את זה. ברור יסודי. אנחנו נבדוק את העניין וניתן לכם תשובה. ככה מעיפים אנשים? הכל, משתיקים הכל. במהירות מדהימה. פלוגה מושלמת. לא, הפלוגה בפירוש לא מושלמת. בפירוש לא מושלמת. יש הרבה פגמים בפלוגה. השאלה אם צריך להעיר אותם, להדגיש אותם, לחשוף אותם. מספיק, אולי מספיק שאנחנו יודעים. למה כולם צריכים לדעת? בכל השם הגיבוש. הגיבוש עומד ביני לבינם. גברים בני 40 עסוקים בלהוכיח לעצמם ולי שהם מאוד מגובשים. הפלוגה הכי טובה בגדוד, אולי אפילו בחטיבה. איך אשתך? 100%. הסתדרה בלעדיך? הגעתי לבית חולים. אחרי שהטפנו לך, עשינו לך, נתנו לך על הראש, אה? בזכותך. אם לא היית פה, לא הייתי נוסע. בדיוק, אפשר לדבר איתך על משהו מאוד חשוב. התחלתי להבין, זאת אומרת שזהו, את הכביסה המלוכלכת לא מחפשים בחוץ, לא בפלוגה ולא במשפחה. אני לא רוצה לעשות מקבילות לקט, אבל יש משהו מן הקטיות כאן, כנראה. יש מן החוקים של הקט. מה החוקים? נאמנות מאוד גבוהה.
חוקיות מאוד ברורה, תנאי קבלה מאוד קשים. אני חושב שאולי החדשים יגידו לך. אני חושב שבמשך השנים היו אנשים שנפלטו. כנראה שלא התאימו, אף פעם לא חשבתי במובן של למה כל אחד באופן אישי נפלט מהקבוצה. לפקודה תמיד אנחנו שמתם בבניין שלם. פקודה, זה גם טוב עם הירידה כזה. פקודה. במשך החודש הזה למדתי להכיר את מוטי, את קינרייך, את חסון, את בילי. אבל דווקא עכשיו, אחרי חודש שחיו יחד, נראה לי שאנשים פה מאבדים את הייחוד שלהם ונבלעים בתוך גופו של יצור גדול, חזק ומאיים, הצבא. בן טוב, תשים לב! חדל מה? לקראת סוף המילואים הוזמנתי לשיחת סיכום בביתו של בן דב בצפון. את מסתובבת אצלנו פה חודש בפלוגה. באיזשהו מקום מדברים עלייך הרבה. חוץ מהצילומים, ברגע שאת עוזבת את המקום, יש ישר ככה דיונים עלייך. יש לנו איזה כמה שאלות. מה זה, אבא? למשל, אם תראי אותנו, תפגשו אותנו בעוד איזה 3 חודשים ברחוב. אם תגידי לנו שלום, עוד. בכלל תזרחי בנו. פרנואיד. מה את אומרת? לא פרנואיד, אין מה לעשות. מה, אתם רוצים גם שתהיה בגאוות היחידה ובתוך ה... לא, שמתי חצי אחת וכבר אתם מקבלים אותה. כבר אתם נעלבים מזה שאולי עוד 3 חודשים לא תגיד שלום. חציר אבל רחוק, סגנה. אני מדבר על הנוכחות שלך כאישה בתוך הסיפור הזה. אז אני חושב שכן היה לזה משמעות. זה שאת אישה זה לא היה ניטרלי מבחינת ההשפעה על האנשים. ובכל מיני צורות. למשל, הנושא הזה של העניין של האישה חזקה ודומיננטית בתוך החברה הגברית שפתאום פורצת, ולא רק שפורצת, גם מג'עג'עת פה וקובעת מה תעשה, איפה תלך אחורה, תלך קדימה. ויש איזו משמעות. אני יכול פה לספר על איזה ערב שישבנו, מותר לספר את זה עם זיו? כן, למה? בילי עושה לי ככה. ועלה לדיון הנושא אם את שווה זיון או לא. אמרתי דיון. רגע, מכאן שכאילו להמשיך. מיכל, בוא נעשה את הדמיה, דווקא זה שאת אישה אולי, את לוקחת, רק שנייה אחת, ייקח לך עכשיו 9 חודשים או כמו פילה 11 חודש עד שתלד את הסרט הזה. בעצם, אפילו כגבר, אתה הולך ונותן, מעביר לאישה זרע. ואז אתה הופך, מאותו רגע אתה הופך להיות פסיבי. אחר כך אתה מתחיל לבוא ולהגיד, רגע, זאת אומרת, מה יצא? הרי בכל זאת אני חלק מזה. וכל מה שלא יצא, אני לא אוכל להגיד זה לא אני, כי הרי זה אני נתתי את הזרע, מה אני אגיד אחר כך? זה השכן אולי. אם זה לא היה למצלמות, הייתי אומר לך שלא הרמנו את התחת בזמן אולי. אבל את הזרע נתנו את החומר, אחר כך התחלנו לחשוב על מה עשינו. אז אתה רוצה כן לקחת אחריות על מה שאמרת, לא לקחת אחריות, אבל אמרת את זה, גמרנו. מה שמעניין אותי זה איך אנחנו נצא. אני אישית וכולם. אם נצא טוב, בשבילי זה סרט טוב. זה הקנה מידה שלי. טוב, שאחרי זה כל מי שיראה את הסרט יגיד, וואלה, זה אחלה. זה פלוגה 10. אחרי שנים רבות, שם בעזה, ברחובות, אנשים שמחו כולן, השירות הוא בגולן, וישנו צ'ופר כביר, האבנים לא באוויר, ובהתאם לנסיבות, לבושים שכבות רבות, מתחילים את הסיור, כמובן שבאיחור. וכשאתה כולך קופה, אין תחליף לכוס קפה. פה נוספו עוד זיכרונות, ובשפע ניסיונות,
זה עוד פרק שמושך לתת כוח להמשך. ובחלק האחרון אנחנו עשינו סרט שיראה לכם פרודיה על הסרט שהיה לנו. בבקשה. קודם כל צוות צילום. מי הבמאי? תפסיקו לעבוד, זה בשבילכם. הרצל, למה אתה בעדכי? וואלה, לברוח מהאישה, מהבית, מהצרות. אתה היית פעם ותשתי איך אני נראית? גועל נפש. אני גם פה, יש לי שקט נפשי, יש לי מפלט, אין לחצים עליי. נו, חבר'ה, מה? הרצל, אם אתה רוצה להגיד משהו. מה שאלת אם אני מרביץ לאשתי? כן. לא הרבצתי לה, אני הרמתי אותה ככה, והיא התחלקה ככה, ופה נהיה לה ככה. זה לא מהמכות, אני אף פעם לא הרבצתי לה. מה אתה אומר בסוף המילואים? הגעתי למסקנה שאנחנו מושלמים. מחרבן יקר, מה דעתך על המילואים? אנחנו מושלמים! אני תופסת מרחק. ממה בעצם? קודם כל, מהעירוב הבלתי אפשרי הזה, של הנה מה טוב ומניים, פלוגה מושלמת, האם הרבצת לאשתך ואחוות לוחמים. וגם מהעוצמה והאיום שיש במסה של חבורת הגברים. נשים בחוץ. מאז ומתמיד זה עובד מצוין רק בלעדינו.